בבקשה. ובעצם המפגש שלנו של היום הוא סביב עניין של חישוב מסלול מחדש למעברים מעיינות כנרת, כאמור, שנועית עכשיו פתחה. להלן מה שאנחנו צפויים לעשות היום. אנחנו נקדיש כמה דקות להתחלה, נדבר על גבולות גזרה, נעשה היכרות זריזה בין כל המשתתפים למי שיהיה מוכן לתרום ככה את חלקו לעניין. הבירור רצונות זה התרגיל הראשון שלנו. אם לא נאמר, אז אני מציע בכלל באופן כללי לכל הרצאת זום להגיע עם עט ונייר, משהו שאפשר יהיה לאסוף בו רשמים. בנוסף, שוק העבודה, קצת להבין איפה אנחנו נמצאים, נתונים על השוק ותפיסת השוק שלנו. כלים לבחירת כיוון, אנחנו נדבר על 4 כלים, מודל 3S2C, שזה מודל של מערכת תמיכה חברתית, הנבטה, זה משהו שבעצם מגיע מהעולם העסקי לכיוון של פתיחת עסק, מה נדרש לעשות ומה המספרים מדברים. מפת דרכים לבחירת כיוון, זה כלי שאנחנו הצגנו אותו בהרבה מקומות, ובאמת עושה עבודה מאוד חשובה. ואם יהיה לנו זמן, תפיסת הקיפוד, משהו שמגיע מהעבר הרחוק, דרך העולם העסקי, ואלינו אל העולם התעסוקתי, וסיכום וצעידה לדרך. אז קודם כל בכמה מילים עליי, קוראים לי יואב גרנות, גר בהוד השרון, נשוי ו4 מתוקים, אני בן 45, מנכ"ל חברת הקומנה, אני מאוד אוהב לארח ולהכיר אנשים לעומק, זה הרבה עבודה פרטנית מתוך האהבה הזאת של הכירות אנשים לעומק, ומאמין שבהעמקה אנחנו מוצאים דברים מצוינים ונהדרים. חסיד של אופטימיות ומתרגש מפתרונות יצירתיים, אני נצר לממציאים, סבי, אבי, אני, אחי, יש לנו אי אלו פטנטים שרשומים על שמנו, אז חשיבה יצירתית ופתרונות יצירתיים זה משהו שרץ ככה במשפחה, וכאמור מתענג מההמצאות של איך לא חשבו על זה קודם, ואני מגיע לכאן באהבה גדולה ורצון ממש גדול לעזור לכם לראות מסלולים תעסוקתיים חדשים, ושהם יהיו לכם ברי קיימא. מעט עלינו, הקומנה, אנחנו חברה שעוסקת בתהליכי הכשרה וליווי מעמיקים לעסקים, ארגונים, קבוצות ואנשים פרטיים למטרת גיוס כוח הרצון ויצירת הנהלה לפעולה. אנחנו עובדים עם מגוון רחב מאוד של קהלים, כאלה שבעיקר בדגש של תעסוקה, זה אומר מגילאים מאוד צעירים של חבר'ה שהם גמרו עכשיו לימודים ולא יודעים מה לעשות, וכלה בפנסיונרים שכבר נמצאים 2-3 בפנסיה, ואו שהם נדרשים לחזור לשוק התעסוקה, או שהם משעמם להם, והם צריכים ככה במטרה לגוון את היום-יום שלהם, וכל מה שבאמצע. עולים חדשים, חבר'ה שהגיעו לתקרת זכוכית, שהם אקדמיים כבר עובדים בתוכניות כאלה ואחרות בצפון ובדרום. גבולות הגזרה שלנו להיום, זמנים באינטנסיביות, עשיתי ככה ריצה על המצגת מקודם עם ירדן וליגל, יש לנו לא מעט דברים לעבור עליהם, ולכן האינטנסיביות, הזמן שלנו קצר, אנחנו הקדשנו 1.5 שעות לפגישה היום, ולגבי אוכל, שתייה ומה שביניהם, זה אומנם זום, אז ככה הדברים הם, יש להם דינמיקה אחרת. ההצעה שלי לשתות מצוין, אוכל מוציא אותנו מפוקוס, סיגריה באמצע הזום זה משהו שלא מומלץ, אני מציין את זה כי דברים כבר קרו בעבר. ודבר אחרון, כבוד הדדי, זאת אומרת, השיח שבינינו לשמור על כבוד הדדי. אנחנו נתחיל בהצגה קצרה שלכם, בבקשה. שם פרטי, אתם מוזמנים לפתוח לעצמכם, להוציא את עצמכם מהמיוט. שם פרטי ומשפחה, תחום העיסוק או המקצוע הנוכחיים שלכם, משהו שאני עושה טוב, ודוגמה קצרה מהחיים על מה שאני עושה טוב, אפשר לוותר על זה, אנחנו רוצים להיות בקצב, אז מי שלא קופצת לו איזושהי דוגמה, זה בסדר גמור, ומה אני מצפה לקבל מהמפגש היום. אני רוצה רגע רק לראות שאין לנו אנשים בחדר שממתינים, כולם פה, אז המוזמנים, מי שרוצה להיות ראשון, למי יש אומץ? יעל, רוצה לקחת את המושכות? טוב, נו. שכנה של נועית, אני מפחדת מנועית. טוב, יעל למן,
אני הייתי מורה עד ספטמבר האחרון. עוד לפני הקורונה מיציתי את הנושא, ואני מחפשת את עצמי. משהו שאני עושה טוב. יש לי יכולת ארגונית, ניהולית, יזמית. ומה אני מצפה? לא יודעת, מישהו שיתחיל לעזור לי לשחות בדבר הזה של השינוי, של החיפוש שנכנסתי אליו, עם הקורונה. 100%, תודה רבה, יעל. אורנה אולי? את צריכה להוציא ממיוט? לא שומעים אותך, אורנה. מישהו אחר אולי בינתיים? אני מוכנה. בבקשה, חדווה. חדווה אמן מנווה אור. ב-20 שנה האחרונות אני מתעסקת בשילוח בינלאומי, עבדתי במפעל אורטל של נווה אור, ואחר כך במפעל פלציב, 13 שנה. והיום אני מחפשת, אני סיימתי האמת מרצוני, אבל אני מחפשת לעשות משהו אחר. יש לי גם את התחום המחשובי, עבדתי בפריוריטי ואני בהנדסאית תוכנה בהשכלתי, אז יש לי את כל הקטע הזה של מה התוכנה אולי, דברים כאלה, וגם כל העניין התאומי, כי אני עבדתי בייצוא של פלצי, וזה הכל המון תאום, גם מול פנימי ארגוני וגם חוץ מול המשלחים, כל הדברים האלה, חברות ספנות. ציפייה מהמפגש הזה, חדווה? ציפייה מהמפגש, זה באמת ייתן לי כלים להבין מה אני באמת רוצה ומה בא לי לעשות בהמשך. יאללה, כיפק. אורנה, אני רואה שאת כבר לא במיוט. כן, הצלחתי. אני מנסה לתפוס מקום שאין אור מאחוריי. אז אני אורנה, מנווה אור. עבדתי שנים רבות בחינוך, בגיל הרך, רוב שנות חיי. בתקופת הקורונה החלטתי לסיים את העבודה בחינוך, ועכשיו מחפשת, מאוד אוהבת תחום האומנות, יצירה, מנסה למצוא את עצמי אולי בתחום הזה, ובאמת מצפה מהמפגש הזה, של איזה כלים להתכווננות, לעזרה, איך לכוון את עצמי. מצוין. תודה. איתי, אפשר להזמין אותך לשתף? כן, אפשר. אהלן, אהלן. אהלן. אז איתי שיפמן, מעין הנציב. אני מתכנת. כרגע כבר ממאי בחל"ת, החברה שלי נסגרה. מה אני עושה טוב? גם יש לי למידה מאוד מהירה, אני גם אוהב מאוד להתפתח. מה אני מצפה לקבל מהמפגש היום? אני בעצם רוצה לעשות שינוי. אני כבר, בעצם הציר שלי הוא היה מתכנת וובי, ואני די הייתי רוצה לעבור לחומרה. מה שאני מצפה לקבל זה גם רעיונות וגם אולי דרך בשביל לעשות את השינוי, כי זה פחות או יותר כמו להתחיל מההתחלה ולסיים, להתחיל מהרגע שסיימתי את הלימודים. אז זה הצעד הראשון שאני עושה בשביל להתחיל תנועה. יפה מאוד, יפה מאוד. תודה רבה, איתי. יאנה? היי לכולם, אני יאנה ממסילות, אני מורה לפסנתר. כרגע מלמדת בבית, לימדתי גם בבתי ספר ובקבוצות קטנות.
ובעלת חברה שבה אני שותפה עם עוד 2 שותפים, פיאנו אספרנטו, עוד משהו קשור לפסנתר, ודווקא עכשיו אני מחפשת סוג של להוסיף עוד כיוון מסוים שאני אוהבת, שקשור להתאמת מוצרים ללקוח, כלומר, להזמין מוצרים בעיקר מחול, לפי בקשת הלקוח ובמחירים נוחים, וזה משהו שאני גם מאוד אוהבת לעסוק חוץ מהמוזיקה, ובאמת אני מצפה להשיג עוד איזה שהם כלים או דרכים, באמת להבנה של האם אפשר לשלב 2 מקצועות, 2 עבודות במקביל, איך אפשר לעשות את זה, איך אפשר לנהל כמה עסקים במקביל אולי. אז הייתי שמחה לקבל עוד כלים. על הכיפק, תודה רבה. סיוון? היי, אני סיוון, אני גרה בגן א', סיימתי לעבוד ביום הראשון של הסגר האחרון, ואני כרגע, אחרי שהילדים חזרו למסגרות, תוהה עם עצמי אם לחזור לחפש עבודה או ליהנות מהתקופה הזאת. וכרגע המטרה שלי זה להבין איך אני מוצאת מקום עבודה שמשלב בין החיים החדשים שלנו למשהו שאני ממש רוצה לעשות. אני באה מתחום הרכש, יש לי ניסיון במערכות מידע, לוגיסטיקה, רכש, כל דבר בערך. וזהו, ואני בין לבין, ואם זה למצוא בכלל מסלול אחר שיוכל להשתלב בחיים החדשים האלה, אז אני מקבלת אותו באהבה. וזהו. תודה רבה, סיוון. החבר'ה שעם המצלמות הסגורות, נטע אולי, רוצה לשתף? ארנון, גיל, הראל? או שאנחנו נמשיך? אוקיי. טוב. אז אם אנחנו חוזרים למצגת, אתם רואות את המצגת? יפה. נקבל פה סימנים. מי פתח לנו גיל? אוקיי. טוב, אנחנו היינו פה, אתם רואות את מה אני רוצה, נכון? אני לא רואה אתכן. רואים. יופי, אז אנחנו נתחיל בתרגיל שנקרא תרגיל רצונות. זה תרגיל שאנחנו עושים אותו בכל הפעילויות שלנו. אני מעריך שאנחנו מדברים על כמות אנשים של 5 מספרים, אם לא 6, שעברו כבר את התרגיל הזה, והוא מאוד מאוד חשוב, והוא כלי ממש מצוין. אני מאוד מאוד אוהב אותו, ואני משתמש בו לא מעט. אז אתם צריכים עט ונייר, ואנחנו מתחילים בעצם עם רישום של 10 רצונות שלכם מכל תחומי החיים. זה יכול להיות משהו שהוא מאוד פיזי, מאוד פנימי, אבל של הרגשה, זוגיות, כסף, מכונית, תחושה של הצלחה, משפחתיות, שמחה, בית, 10 דברים שאתם רוצים, תרשמו על דף, קחו לזה 1-2 דקות, מי שסיים יכול לעשות סימן כזה של thumbs up, מה שנקרא, לשלוח בזום עצמו, תהיו מרוכזים בזה 1 דקה. אתה יכול לחזור רגע לדברים שאמרת? כי הייתי קצת... 10 דברים שאת רוצה בחיים. יכולים להיות דברים גשמיים, רוחניים, מנטליים, רגשיים, 10 דברים שאנחנו רוצים. את יכולה לראות במצגת שיש דברים שהם מאוד פיזיים ויש דברים שהם מאוד נקודתיים. תודה. רגשיים.
למצטרפים שלום, אני בינתיים אתן לכם את הזמן למי שכבר התחיל. אני אסביר שאנחנו נמצאים בתרגיל, התחלנו כבר את המפגש, קצת הכרנו אחד את השני, ולמצטרפים, בבקשה לקחת עט ונייר, ולרשום 10 דברים שאתם רוצים מכל גזרות החיים ורבדי החיים, פשוט לרשום על דף נייר. מי סיים? שירים יד. הרבה פעמים חושבים ש10 דברים שרוצים זה קליל, אבל לפעמים לוקח זמן ככה להעמיק פנימה ולמצוא. גם גיל סיים, תודה רבה גיל. יש לכם את הסימון של היד למעלה, raising hand, שאתם יכולים גם להשתמש בו למי שעם מצלמה סגורה, כמו גיל והראל, תודה. אוקיי, קחו לכם עוד חצי דקה ואנחנו נמשיך. טוב, יש לכולם 10? כמעט 8? טוב, עכשיו תסתכלו על 10 דברים שכתבתם. בעצם זה 10 דברים שאת כולם אתם רוצים. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה בעצם לדרג אותם. מה הכוונה? כל שורה שבה כתוב איזשהו רצון, להסתכל עליה ולהגיד, אוקיי, מה מהשורות הללו אני הכי רוצה? זאת שורה שמקבלת את המספר 1. הבאה אחריה, אני הכי רוצה, 2. 3, 4 וכן הלאה, עד 10. פשוט לעשות דירוג לרצונות האלה לפי כמה אנחנו רוצים אותם. מי שסיים? יואב, כן. הרצונות האלה, 10 רצונות האלה, הם חלק, אמרת, כל הרצונות האלה היו חייבים להיות קשורים לעבודה, או שבאופן כללי? מכל רבדי החיים, גם זוגיות, אני רוצה זוגיות, אני רוצה יחסים יותר זהו. עם השכן שלי. טוב, הכל נכנס פנימה. אז קצת בעייתי לדרג עכשיו. מסכים. אבל זה מה שקורה לנו בתוכנו. יש לנו מלא רצונות, אנחנו רוצים קצת לעשות סדר בדברים. אוקיי. אוקיי, אז יש דירוג אני מניח, נכון? עכשיו מגיע החלק המעניין. מבין 10, אנחנו צריכים בעצם לוותר על 5. למי שלא היו 10, צריך להישאר עם 5. אוקיי? בסופו של תהליך צריך להישאר רק עם 5 רצונות שכתבנו.
עכשיו אני תוהה אם למישהו מכם בעצם נשארה רשימה שהיא לא מקומות 1, 2, 3, 4 ו-5. האם קרה שאחד מחמשת הרצונות שקיבלנו קודם היו ראשונים, שחררנו אותם והכנסנו במקומם את מספר 8 או 7, שיותר כרגע קרובים לליבנו ולא ויתרנו עליהם. קרה למישהו? נראית ירדן מהנהנת. אני פשוט דילגתי על הדירוג. דילגתי על הדירוג, צריך להקשיב להוראות, אין? אחרת אנחנו מפספסים פואנטה. אין בעיה, נשארתי עם 5? זה בדיוק מה שקרה לי. זה בדיוק מה שקרה לי, שעכשיו רק דירגתי בעצם, כשאמרת לחלק, למצוא את 5 100%. סיוון, נשארתי עם 1 עד 5? בערך זה לא. לא הצלחתי לדרג, אז מה שנשאר כנראה שהיה 5. הבנתי. אז ירדן, מה קרה? מה נפל, אם את יכולה לשתף? נפל, בסופו של דבר 5 פשוט הצטמצמו ל5 תחומים, אני אגדיר את זה ככה. זאת אומרת, ב10 זו הייתה מניפה יותר רחבה, שבתוכה היה אפשר לדרג, כי היה אפשר, אבל כשהייתי צריכה לצמצם את זה ל5, אז היה אפשר לצמצם את זה, כי הדברים הם היו רחבים יותר, והיה אפשר להכניס את זה תחת, מבחינתי, תחת הגדרות יותר רחבות, כאילו. כן. אז באמת אנחנו רואים שאנשים מצמצמים דברים בגלל שהם כלולים במשהו יותר גדול, יכול להכיל אותם. אנשים מצמצמים דברים בגלל שיש מרחק של זמן. יש משהו שאני רוצה לעוד 2, אני רוצה אותו עכשיו, אבל לעוד 2, לעומת משהו שהוא יותר קרוב אלינו, לשבוע הקרוב, לעוד שבועיים, דברים יותר חשובים, יותר חשובים, כן? אז למי מכן שנשאר עם 5, שהם לא מה שהיה מקודם מ-1 עד 5, בעצם צריך לדרג אותם שוב, כן? כמו במקרה של ירדן. יש לה 5 רצונות שהם, הדירוג שלהם הוא שונה. למי שלא דירג עדיין, כמו יעל וחדווה, זאת ההזדמנות בעצם לדרג את 5 הרצונות. הדירוג הוא מהותי. השימוש בדירוג חלק מאוד מאוד חשוב מהתרגיל. הבנתי, לא ביקשת, אבל 10? כאילו, לקחת 10 מתוך 10 לדרג 5, זה הכוונה? לא, מתוך 10 ביקשנו לדרג אותם. את כולם? את כל 10. אחר כך ביקשתי לוותר על 5. הבנתי. 5 נותרים? יש באמת, אני לא שמתי לב מי אמרה מקודם, העניין הזה שיש דברים שהם יכולים להיות תחת אותה קורת גג. אז באמת, ברגע שאמרת לצמצם, אז אני יכולה, נגיד, סתם דוגמה, לטייל הרבה, אז זה יחד עם פעילות גופנית. אז כאילו, זה כן יכול להיות ביחד. אז לטייל ירד ופעילות גופנית נשאר, אני מניח. אפשר אבל לחבר את זה ביחד, תכלס. זכותך המלאה, זה חלק מהתרגיל. אז זה כאילו, זה נשאר, זה באמת מאפשר ליצור משני משפטים אחד. כן, עכשיו אנחנו צריכים להיות עם רשימה של 5 רצונות שיש להם דירוג של עצמם. כולם סיימו לדרג את 5, תרימו יד, שנדע איפה אנחנו עומדים. תודה, הראל. תודה, גיל. שיר, טל, שלמה, אתם איתנו? אם כן, אני אשמח לראות אם עשיתם את החלק של הדירוג. תודה, טל. תודה, נטע. אז יופי. אז יש לנו בעצם את החלק של הדירוג, עם 5 רצונות, וכמו שאתם בטח יכולות לדמיין ויכולים לדמיין, מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נצמצם את זה ל2. צריך להישאר רק עם 2 רצונות. רגע, אתה יכול לחזור שוב פעם? אחרי שדירגתי את 10, אני אמור לעשות מה? אני מוותר על 5? לוותר על 5 ולהישאר רק עם 5. אוקיי. 5 שנשארו, לדרג אותם שוב. יכול להיות שלא תישאר עם 1 עד 5. ואחרי הדירוג, לצמצם את זה ל2. צריכים להישאר עם 2 רצונות.
זה טל, גיל, הראל, דיאנה, יפה. אז ככה, בעצם בשלב הזה יש לנו רשימה של 2. 2 רצונות. התחלנו מ-10, מהר מאוד הגענו ל2. השניים שנשארו לכם. אני אוהב להישאר עם דוגמה שהיא כאילו קיצונית כדי להבהיר את זה, כן, אבל היא נוגעת לליבנו, או אמורה לגעת בליבנו של כל אחד, שאחד זה בריאות השיניים של הילדים שלו, או של עצמו, והשני זה שלום עולמי. מי לא רוצה שלום עולמי? כולם רוצים. אבל מה שאני רוצה עכשיו זה בעצם להיות באיזושהי התייחסות לאיפה יש לי השפעה. על השיניים של הילדים שלי, יש לי קצת יותר השפעה מאשר שלום עולמי. ולכן, ההסתכלות צריכה להיות איפה שאני יכול לעשות השפעה, שם אני רוצה שהרצון שלי יהיה. ומה שהתרגיל הזה מבקש בשלב האחרון שלו, זה בעצם לייצר 3 משימות קטנות מאוד, שיקדמו אותי בקשר למה שאני רוצה. עכשיו, אני התחלתי איתכם בתרגיל שהוא על כל רבדי החיים. אמרתי לכם, שימו זוגיות יחד עם בית חדש, אוקיי? בני נוער, סקטבורד זה אחד הדברים החשובים מאוד שעולים על הפרק, וגם המבחנים, וגם חברה או בן זוג. כשאנחנו עוברים לעניין של השפעה, בעצם אנחנו מעבירים את השליטה שלנו, את השליטה אלינו בהקשר של כמה אנחנו מסוגלים להתקדם קדימה ומה שאנחנו רוצים. אז אם נשארתם עם 2 דברים שהם קרובים אחד לשני, אז הבחירה היא קצת יותר קשה, כן? והרבה פעמים גם אנשים אומרים לי, תשמע, אין לי השפעה על זה בכלל. אז אני תוהה, למה לרצות משהו שאין לי עליו השפעה? כן? אז צריך למקד את עצמנו יותר לדברים שבאמת אנחנו יכולים להשיג אותם דרך זה שיש לנו השפעה. אז השלב האחרון למי מכם שרוצה זה לקחת חצי דקה ולהעלות על הכתב 3 משימות שיקדמו אתכם. אם זה צחצוח שיניים, אז זה לשים לב בשבוע הקרוב לצחצח שיניים לילדים, גם בבוקר וגם בערב. או לעשות איתם תרגיל לאיך מצחצחים שיניים. או לקנות להם משחת שיניים חדשה שהיא יותר איכותית. משהו שמקדם את המטרה הזאת. יואב, אמרנו 1 רק? לקחת דבר אחד? מבין השניים תקחי אחד, ומה שנקרא, ניתן עליו פוש. 3 משימות האלה יעשו לו קידום במציאות שלנו. אחרת זה נשאר סתם איזשהו משהו שאנחנו רוצים. טוב. בזמן שאתם עובדים, אני אתן לכם את המאחורה של התרגיל הזה בעצם. אנחנו בדרך כלל פשוט רוצים, אנחנו לא מתעסקים עם מה אנחנו רוצים, וההתנגשות אולי של דברים שאנחנו רוצים. ומה שהתרגיל הזה עושה, זה בעצם נותן איזושהי נחת לגעת בדברים, ולהציף אותם ממעמקי המחשבות, ולעשות בהם סדר. כשאנחנו עושים את התרגיל הזה בהיבטים יותר מצומצמים, לדוגמה, אנחנו בעולם של תעסוקה, יש נושא שנקרא צרכים תעסוקתיים, אלה דברים שאני צריך שיהיו בתעסוקה שלי, זה יכול להיות אתגר מקצועי, עבודה בצוות ועבודה מחוץ למשרד, נגיד 3 דברים שחשובים לי, אוקיי? הבירור הזה עוזר לי להבין את המקום של כל אחד מהם. גם בהקשר של איזה מין תפקידים אני אחפש, איזה מין מקומות עבודה אני אחפש. אם חס וחלילה, כן, יהיו לי 3 הזדמנויות ב3 מקומות שונים, איך אני עושה את השיקולים. אחד הדברים הראשונים שמבינים מזה בדרך כלל זה את המקום שיש למנהל, היחס בין המנהל שלי לביני, וכמה הוא קריטי. אוקיי, אני מניח שסיימתם, אז אנחנו נמשיכה, נכון? הנהון להסכמה, 100%.
אז אנחנו היינו במה אני רוצה, ואנחנו ממשיכים בעצם לדבר הזה שנקרא שוק העבודה. בתמונה שיש לנו פה אנחנו רואים שוק, ובשוק יש כמה שחקנים מרכזיים. שחקן ראשון זה הסחורה עצמה. בתפיסה שלנו אנחנו מדברים על 3 שחקנים, זה הסחורה, זה הלקוחות והספקים. 3 הגורמים הללו הם בעצם מה שמחזיק שוק. בתמונה כאן יש לנו שוק ירקות, אפשר לעשות את אותה דוגמה גם על שוק דגים, שוק דירות, שוק מכוניות וכו' וכו'. אנחנו בעצם מדברים על זה כדי לטעת בתוכנו איזושהי הבנה של מה כללי המשחק שאנחנו נדרשים אליהם. בתוך השוק, כאמור, יש לקוחות. הלקוחות הם מי שמשלם כל חודש, ובמובן שלנו, הלקוחות הוא מי שמשלם לנו. אוקיי? ואנחנו, במובן הזה, כשאנחנו מדברים זה על העובדים, משלמים לנו על הזמן שלנו, הכישורים שלנו, היכולות שלנו, מה שאנחנו מבצעים בפועל, הרמה, המקצועיות שלנו, והערך המוסף שלנו. ערך מוסף יכול לבוא לידי ביטוי בהמון גוונים, וחשוב ונכון לדעת מה הערך המוסף שלי. בין אם הוא באיך שאני חולק ידע עם האחרים, תורם בהיבטים החברתיים, המקצועיים, הבין-אישיים, אולי אני יודע להיות איזשהו סוג של סמך למנהלים שלי, להיות יד ימינם, אני מביא איתי קשרים מקצועיים מהעבר התעסוקתי שלי, צריך לדעת מה הערך המוסף שלי. הצד השני זה הספק. אנחנו הספקים בעצם, העובדים הם הספקים. אנחנו נותנים את הזמן שלנו ואנחנו מקבלים תמורת זה את המשכורת. כולנו בסוף מביאים לידי ביטוי את הכישורים והיכולות שלנו, כן? וכאמור מקצועיות וערך מוסף. התגמול מגיע במודל של זמן. זאת אומרת שאם פה בתמונה אנחנו רואים שהסחורה היא ירקות ואנחנו בשוק ירקות, בשוק התעסוקה, הסחורה שלנו היא מה שאנחנו בעצם מספקים למי שמשלם לנו. אני הולך לעבודה, ואני עושה א', ב', ג', ד', המנהל שלי והארגון משלמים לי, והתשלום הוא בגין מה שאני עושה, מה שאני מספק בעבודה. ולכן זה שם אותי לא רק כעובד, אלא כספק. ובתפיסה שלנו, ספק הוא קצת יותר מבעל העבודה ועושה, אלא הוא צריך לתפוס את עצמו גם כן כספק, זאת אומרת שצריך לדעת לדבר את מה אני עושה, מה אני מביא, מה הערך שאני מביא איתי, וגם הבנה של שוק היעד שלי. לכל ספק יש שוק יעד. מי זה שוק היעד שלי? המנהלים שלי שאני פונה אליהם, אלה מנהלים מקצועיים, אלה מנהלים זוטרים, אלה מנהלי ביניים, אלה מנהלי חטיבות, אלה מנכ"לים, למי אני מדווח? מה אני מביא איתי? כל הדבר הזה צריך להיות שגור לנו, ואנחנו צריכים בהירות סביב הדבר הזה, וכמובן שרעיון עבודה זה המפגש מחירה, ובו כולנו נדרשים לספר על עצמנו, וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים להביא איתנו, בהקשר של הצגה עצמית. אז כאמור, הלקוחות שזה אנחנו, והספקים הם, הלקוחות שאלה המנהלים שלנו, הארגונים, והספקים שזה אנחנו, העובדים, המועסקים, אנחנו ביחד מרכיבים את השוק, שהסחורה זה העבודה שאנחנו עושים. כאמור, ספק יודע מה הוא מוכר, כן? לא תמצאו ספק בשוק ירקות או בשוק דגים או בכל שוק אחר שלא יודע מה הוא מוכר. בשוק התעסוקה, הרבה פעמים אתה תשאל עובד, אוקיי, מה התפקיד שלך, מה אתה אמור, מה תחומי האחריות, מה אתה מביא איתך? לא תמיד זה יושב ככה בכלילות על הלשון. ספק צריך לדעת מה הוא מוכר, צריך להציג את המיומנויות והכישורים שלו, את העגבניות שלו לצורך העניין, לעשות הרבה פעולות יזומות כדי להגיע ולהניע את הלקוחות שלו לפעולה, להיות איתו בתקשורת. כאמור, לשלוח קורות חיים, אנחנו כולנו יודעים, זה לא מספיק. צריך הרבה פעמים לעשות דברים נוספים. לא נעלבים כשהם מסרבים לנו, יכול להיות שיש להם ספק אחר, ואנחנו משאירים רושם טוב. גם אם לא רוצים לקנות ממני עכשיו, גם אם לא לקחו אותי לעבודה עכשיו, אני צריך שיהיה לי קשר טוב וחיובי. יכול להיות שבעתיד הם כן יקנו, בעולם המושגים שלנו כן יקבלו אותי לעבוד בארגון, או כמובן למי שהוא פונה לדרך עצמאית, כן יקנו את השירותים, מוצרים שאתם מציעים. קצת נתונים, וזה חלק שהוא חשוב, בעיקר בהקשר של
מי שהולך כיוונים תעסוקתיים, התפלגות המשרות בארץ היא פחות או יותר 12%, 33% ו-55%. שליש מהמשרות נמצאות באתרי אינטרנט, שזה אומר כל אתרי האינטרנט למיניהם, לוחות המשרות, כן, דרושים, All Jobs, JobNet, JobbyBon, שפעם זה היה איזשהו אתר של הממשל, או ג'ובי, משהו כזה. כל האתרים הללו, יחד עם הקבוצות פייסבוק ולינקדאין וכולי, מציגים סדר גודל של 33% מהמשרות הפנויות במשק. 12% מגיעים ממה שנקרא חברות כוח אדם וחברות השמה נישתיות. חברת השמה נישתית תהיה חברת השמה לעורכי דין, לרואי חשבון, למי שעוסק בהנדסה אזרחית, אוקיי? ויש כאלה, והן מחזיקות סדר גודל של 12%, ו-55% מהמשרות הן מה שנקרא משרות חבויות. משרה חבויה זאת משרה שבעצם לא נמצאת במקום שאנחנו יכולים לראות, היא לא מפורסמת. זה קורה בגלל הצורה שבה הארגונים מחפשים עובדים. ארגון מחפש עובדים קודם כל מבפנים. הוא בודק מי מתוך הארגון יכול להתאים, במידה והוא לא מוצא, אז הוא שואל את העובדים, יש לכם חבר חברה שיכולים להשתלב אצלנו בתפקיד הזה? בדרך כלל, המהלך הזה הוא זה שמייצר את המציאה של העובד או העובדת הבאה. כמובן שמבחינת הארגונים זאת הדרך הנוחה, השלב הבא יהיה או לצאת לפרסום בחוץ, ואז זה בעייתי, או לחילופין, ללכת לחברת כוח אדם או השמה, ואז העלויות הן בסדר גודל של משרה. זאת אומרת, אם אני מחפש לגייס מישהו שאני אשלם לו 10,000 שקל, זה מה שאני אצטרך לשלם לחברת ההשמה. אם אחד העובדים מביא לי עובד חדש, אז הוא חסך לי, שלא לדבר על זה שיש לו איזושהי ערבות, הוא ערב באיזושהי מידה לאותו עובד, וזה מגדיל את סיכויי ההצלחה בקליטה של העובדים עליו. יואב, אני יכולה להפריע רגע? בוודאי. רק להגיד שאצלנו באזור זה טיפה שונה. כמובן שהעניין של חבר מביא חבר, מה שציינת, וזה מתבסס על היכרות אישית, זה תמיד מאוד מאוד רלוונטי, ובאזור שלנו אולי אפילו עוד יותר רלוונטי. בסוף אנחנו גרים בתוך אזור כפרי, קטן, פריפריאלי, ובסופו של דבר כולם מכירים את כולם, אז הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. נכון. ואנחנו גם בתוך התהליכים שלנו עובדים הרבה על חיזוק הנטוורקינג שלנו עם נועצים ומחפשי עבודה, אז הנטוורקינג האזורי המקומי הוא מאוד מאוד חשוב, וכמובן שאם אנחנו מדברים על אתרי אינטרנט, אז יש את האתר החדש שלנו בעצם, של מעברים מעיינות כנרת, את לוח המשרות שלנו, שאני מקווה שכולכם מכירים. אז אני אקח ככה, הרמת להנחתה מה שנקרא, אתרים שהם יוצאי דופן, אלה אתרים שהם מתוחזקים על ידי אישויות, גופים שהם מקומיים, לדוגמה מעברים. אוקיי? אז באמת הם קצת יוצאי דופן, וזה קורה בגלל שיש פעולה יזומה, אני מניח מהצד שלכם, למפעלים, למעסיקים, שכשמתפרסמת משרה, תנו לנו להשתתף במשחק, ובמובן הזה זה שונה באמת וייחודי, אז למי שלא יצא להסתכל על משרות שמפורסמות במעברים, בהחלט מומלץ, אבל זה מאוד מאוד ייחודי. ארגונים, מכיוון שהם מחפשים מבפנים, הם לא מוציאים את זה החוצה, זאת מה שנקרא משרה חבויה, ואם אין לי חבר שעובד בארגון הזה, הסיכוי שלי למצוא באמת ובכלל להיות מודע שהמשרה הזאת היא פתוחה וקיימת, הוא קלוש. אם אנחנו נמשיך עם הנתונים, אז אני רוצה קצת להציג את איפה אנחנו נמצאים היום מבחינת משרות. פה אנחנו מדברים על סוף שנה שעברה, 2019, היו 97,000 משרות פתוחות בכל רחבי הארץ, והיום אנחנו מדברים על 54,317 בספטמבר. הדבר הזה בעצם, הנתונים עצמם הם מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שאנחנו מנויים על הנתונים, מקבלים אותם כל חודש, זה צד אחד. מה שחשוב זה להבין, ובמובן הזה, אני חושב שפה זאת ממש הזמנה לקריאה, לחדד ולהשחיז את המיומנויות המשמעותיות יותר, הבולטות יותר, החוזקות שלנו, הדברים שאנחנו טובים בהם, להשחיז אותם, לחדד אותם ולהישען עליהם, ולדעת איך אני יכול לתת מענה כשאני בא עם החוזקות שלי, עם העוצמות שלי.
אלה דברים שמי שיודע אותם כבר, אז על הכיפק, ומי שלא, בדיוק בשביל זה אני מניח מעברים כאן, כחלק מתהליך ייעוץ, אתם בוודאי ובוודאי תעברו דרך המישורים הללו, וזה יהיה לכם כלי שרת שהוא קריטי להמשך הדרך, גם בחיפוש עבודה שהיא מתאימה לכם, וגם במעבר של רעיונות עבודה. אם אנחנו ממשיכים, אז קצת להבין מי זה הארגונים שמגייסים. פה אנחנו מדברים, בעצם יש חלוקה ל4 סוגים, ישנם 100 פלוס עובדים, פה יש לנו עלייה של 5% בחיפוש עובדים, בתקופה הזאת, לעומת התקופה שלפני הקורונה, אוקיי? בין 50 ל-99 עובדים ישנה ירידה של 12%, וכנ"ל יש לנו את אותה ירידה גם בין 10 עובדים ל-49 עובדים. זאת אומרת שארגונים שהם בין 10 ל-100 עובדים, שם יש לנו ירידה של 12% בחיפוש של איוש משרות חדשות, זה מה שאנחנו מדברים עליו. החלק המעניין זה בעצם שבין 5 ל-9 עובדים, שזה עסקים קטנים. כאן אנחנו רואים עלייה של 20% בחיפוש עובדים. וזה חשוב לדעת להמשך הדרך, למי שיחפש משרות, יש יותר סיכוי בארגונים קטנים. זה אומר לעשות חריש יותר עמוק, צריך להכיר ולזהות מי זה הארגונים האלה, איפה הם נמצאים, איך מגיעים אליהם, מי אני מכיר שמכיר מישהו בתוך הארגון, או את בעל העסק. נועית אמרה מקודם, כולם מכירים את כולם. יופי, אז אני מכיר מישהו שמכיר מישהו, וזה עוזר לנו לפתוח דלת בצורה יותר, כאלה זה חמה, אינטואיטיבית, נעימה. אז זה בהקשר הזה. רגע, אז אמרנו, שניהם לשים אליהם לב, ארגונים גדולים וארגונים קטנים. לקראת שינוי. מה שאנחנו בעצם מדברים עליו, וזה בהגדרה באמת של ההרצאה, בחירת כיוון חדש, כן? לחשב מסלול מחדש. אז לקראת שינוי, המשמעות שלנו פה היא בעצם להגיע לנקודה שאנחנו מגיעים אל השינוי מוכנים. זאת אומרת, התחלנו עם תרגיל רצונות. כולכם רואים את המצגת עדיין? לא התבלגן לכם? אנחנו רואים גם את ההערות. הערות, זה, אוקיי. הדבר הראשון שעשינו זה החלק של, כאמור, רצון. התרגיל של הרצונות הוא, כאמור, מאוד מאוד חשוב, הוא נותן לנו את כיוון היעד. ומה שאנחנו רואים פה בספירלה, אנחנו רואים בעצם גם תנועה וגם אנשים. ושינוי, הדבר שהכי משמעותי בשבילו, זה שאתה לא תהיה לבד, כן? וזה כדי שאנחנו ברגעים הקשים יותר שלנו, איפה שיותר קשה לנו התנועה, אנחנו צריכים את מי שיהיה לצידנו. במובן הזה, השיתופיות, אתם פה נמצאים עכשיו בקבוצה שהיא לא קבוצה, חצי קבוצה, באתם 1.5 שעה ואתם תמשיכו הלאה, לי כשתבחרו כיוון, או אם יש לכם כבר איזושהי התחלה של כיוון. לשתף אנשים בזה שאתם יוצאים לדרך חדשה, זה קריטי. התהליך שאתם תעברו יצטרך להיות סביב ברור של מה יש לכם, שזה דברים שגם אני מניח מעברים יעשו, אם אתם תיקחו את הליווי איתם, מה יש לי, עם מה אני מגיע, מה חסר לי, ואני צריך ללכת ללמוד אותו בחוץ, עם איזה יכולות שהן משמעותיות אני נשען עליהן, ואיזה מין שירותים אני יכול לתת על בסיס היכולות הללו. התהליך של צרכים וחסמים, מה אני צריך מהסביבת עבודה, מהתפקיד, מה חוסם אותי, מה מעכב אותי, על מה אני צריך לעבוד בתוכי על מנת להצליח בשינוי, ואנחנו באקומנה בעצם מדברים על שני רבדים. אחד, זה כל מה שדיברנו עליו מקודם עם התרגיל של הבירור רצונות, זה לדעת לאן אני באמת רוצה ללכת, והחלק השני זה האנשים שמלווים אותי. לבחור שני אנשים שהם קרובים אליי, לעשות איזשהו מהלך של התחייבות מולם, על ידי זה שתבקשו מהם להיות איתכם בקשר, סביב איך הולך, מה עשיתם, זה לא חייב להיות באיזושהי תוכנית סדורה, כמובן שזה עוזר וכדאי, אבל התחייבות לשני אנשים תעלה את הסיכויים שלכם בצורה דרמטית. אתם תמצאו את עצמכם במחויבות הרבה יותר גדולה, וזה יעזור לכם לקחת את הדברים קדימה. כשאנחנו מדברים על בחירת כיוון, שזה כמובן הנושא שלנו היום, אנחנו נדבר על 4 כלים. הראשון בהם זה מודל 3S2C, שזה מודל בעצם למערכת תמיכה חברתית לשינוי.
אנחנו נדבר על הנבטה, שזה משהו שמגיע מהעולם העסקי, והוא כמובן מגיע גם אלינו בהיבט התעסוקתי, ובטח לאור תצוגת השוק שהצגתי לכם, אני, בתפיסה שלי, כל אחד מכם, הוא בעצם בעל עסק קטן. בין אם הוא היה שכיר או לא, גם מורה בבית ספר, מגיעה, מספקת את מה שהיא מספקת, את מרכולתה, היכולת להכיל את התלמידים, כמובן שליטה בחומר, הכנת מבחנים, בניית מערכים, בדיקת מבחנים, כל אלה שירותים שמורים נותנים, ולכן הם בתפיסה שלי ספקים, הם יכולים לעשות את זה גם אל מול ארגון אחר, שהוא לא בית ספר בהכרח. ואת זה אפשר לראות היום, נגיד, בעולם המקצועי, כדי לעשות מפגש שהוא מפגש הדרכה בזום, למורים הרבה יותר קל להתמודד עם זה, מאשר אנשים שהם עד עכשיו היו מנהלי תפעול, והם עכשיו צריכים להעביר איזשהו משהו לאנשים שהם עובדים בארגון, והם לא יכולים להיפגש, אז הם צריכים למצוא את עצמם, מכינים פתאום איזושהי מין הדרכה קטנה שכזאת. הם קצת חסרים את הכלים הללו. דבר נוסף, זה מפת הדרכים לבניית קריירה, שזה יהיה כלי שיעזור לנו להבין לאן אנחנו יכולים ללכת. ודבר אחרון זה תפיסת הקיפוד. אנחנו נתחיל במודל 3S2C. ה-S עומד בשביל ה-Social Supportive System, שזה בעצם מערכת תמיכה חברתית, ואם מקודם אמרתי לכם, תבחרו 2 אנשים שיעזרו לכם, כי ההתחייבות הזאת היא באמת פקטור מאוד משמעותי ביכולת להתקדם, בתמיכה שאנחנו מקבלים רק מהרעיון שיש לנו מחויבות לשיתוף של עוד 2 חברים. כאן אנחנו מדברים על מודל שלם של בעצם מיפוי של הרשת החברתית והתעסוקתית מקצועית שלנו, ועירוב בין אם הוא אקטיבי או פסיבי של אנשים בתוך מהלך השינוי. זאת אומרת, אנחנו נבחן מי מהאנשים שאנחנו מכירים יכולים להיות לנו לעזר, לעתים זה יכול להיות גם מישהו שאנחנו לא מערבים אותו בצורה ישירה. אני יכול להגיד לכם לצורך העניין, לדוגמה, שאחד ממנהלי העבר שלי, back in the day מה שנקרא, שעבדתי בתור תומך אינטרנט ב-IBM בשנת 98, היה אדם מאוד מאוד מיוחד, ועם צורת חשיבה שהייתה חדשה לי, בכלל IBM יש להם איזושהי מתודולוגיה שהייתה מבחינתי מאירת עיניים, והוא מלווה אותי, אני לא בקשר איתו כבר הרבה מאוד שנים, אבל משהו בתפיסה שלו ובאיך שהוא ניהל אותי, זה משהו שמלווה אותי לאורך כל השנים. היום הראשון שלי בעבודה, הוא הושיב אותי ולימד אותי את התפקיד שלו. שאלתי אותו, יוסי, למה אתה מלמד את התפקיד שלך ולא את שלי? אמר לי, תראה, יכול להיות שמחר בבוקר אני אהיה חולה, אני לא אהיה פה. את התפקיד שלך אתה תהיה פה והחברים שלך הם בטוח יוכלו לעזור לך וללמוד. את התפקיד שלי, אני רוצה שיהיה לך חלק ממנו, כל אחד מהצוות יש לו חלק מהתפקיד שלי שאני מעביר אותו אליו. ומשהו בתפיסה הזאת היה לי מאוד מאוד מרענן, וזה משהו שאני לוקח איתי באיך לראות את הדברים. לפעמים אני שואל את עצמי, מה יוסי היה אומר על זה? איך הוא היה רואה את הדברים? אז כמובן, אנשים שהם בתוך חיינו, אפשר יהיה להכניס אותם במעורבות יותר עמוקה. מאחד מהם אנחנו יכולים לקבל אומץ, וזה יהיה משהו שהוא יהיה רלוונטי לתהליך שלנו. אצל השני, משהו שאולי קשור לגמישות מחשבתית, כי במקומות מסוימים אני נוטה להינעל. אנחנו בוחרים את האנשים, ואנחנו מייצרים בעצם מהם איזושהי מערכת תמיכה לתוך תהליך השינוי שלנו. בכל אחד מהאנשים אנחנו נותנים לו תפקיד. זאת אומרת, אם ההוא שאחראי על האומץ, אז אני אומר לו, גבי, אני בחודש הקרוב, ואני רוצה לעשות איתך 3-4 שיחות בקשר למשהו שאני עושה בו מהלך של שינוי, ועברנו דבר או 2 בעברנו, גבי הוא חבר, ואתה, אני יודע שיש לך יכולת לנטוע באומץ, אז זה מה שאני צריך ממך, וכמובן עם איזשהו מערך מלווה, אבל השיטה הזאת, מה שהיא מביאה בעצם אלינו, זאת מערכת של תמיכה, שלא תיתן לנו ליפול. מעולם של שינויים, השינויים מדובר בדרך כלל על 8 סבבים, 7-8 סבבים, עד ששינוי מצליח, כשבן אדם עושה אותו לבד. לצורך העניין, הפסקת עישון, כן? מאוד קשה להפסיק לעשן, אחרי 7-8 סבבים, האחוזים מתייצבים על 90+. אז כמובן, בדברים שהם מורכבים, נוגעים גם להיבטים פנימיים שלנו, אנחנו צריכים איזשהו מערך תמיכה שיעזור לנו להתקדם. ה-2C זה מה שאנחנו עשינו בעצם בירור רצונות. 2 הדברים הללו ביחד
אלה כלים שיעזרו לנו לעשות מהלך של שינוי. הנבטה זה צורת הסתכלות אחרת. פה היא נוגעת באמת למי שכבר יש לו איזשהו כיוון. אם אנחנו מדברים על תעסוקה, אנחנו באקומונה תמיד שואפים להסתכל איפה אנחנו קדימה. אנחנו מדברים על תמונת עתיד ושולחים את האנשים להבין לאן אנחנו הולכים. איפה אני רוצה להיות בעוד 10 שנים. שזה כבר רמה שבה יש לי מומחיות בתחום, ואני איש ביצוע עם היסטוריה שנמצאת מאחוריי. במובן הזה, ההתחלה יכולה להיות בכל מיני מקומות, הסיום אנחנו רוצים להגיע לאותה נקודה. ולכן כשאנחנו מדברים על התחלה בכל מיני מקומות, אז אנחנו יכולים לראות שמשרת כניסה, כן, אם אני עכשיו ניקח לדוגמה סטודנט שמסיים את לימודי הכלכלה, והוא בעוד 10 שנים רוצה להיות סמנכ"ל, כן, של חברה, סמנכ"ל כספים, משרת הכניסה שלו יכולה להיות בכל מיני משרות כניסה. הוא לא חייב להתחיל רק מלהיות בבנק, או כלכלן בזוטר, לצורך העניין, בתנובה. שלב הבא שלו יהיה להתמקצע, איזושהי משרה שהיא עדיין לא ניהולית, אבל יותר מקצועית, לאחר מכן ניהול זוטר, ניהול וייעוץ מקצועי, ואחרי זה להגיע לנקודה של המומחיות. החלק שחשוב כאן זה שמשרות הכניסה יכולות להיות מספר משרות כניסה. למה הכוונה הנבטה? הכוונה היא שכשאני יוצא לדרך, אז אני צריך להיות פתוח, מכיוון שאם יש 6 ערוצים שבהם אני יכול להתקדם, זאת אומרת שאני גם צריך 6 קורות חיים שונים. לא לגמרי, הם כמובן כולם מגיעים מאותו עולם, אבל הם צריכים להיות שונים. כנ"ל כשאנחנו מדברים על היבט שהוא היבט עסקי. אם אני עכשיו יודע שאני נשען על מיומנות X ואני הולך להקים עסק, אני לא זוכר את שמה, שדיברה על עולם הפסנתר ויש לה חברה, חברה יכולה לתת שירותים או למכור מוצרים, לפחות ל6 קהלי יעד שונים. וזה יצריך ממנה התאמה כזאת או אחרת. אבל אם אני בתחילת הדרך, ההסתכלות על 6 קהלי יעד, וההתחלה היא תמיד קשה, לא משנה באיזה תחום, היא מצריכה אנרגיה והשקעת אנרגיה. אם אני מסתכל על 6 מקומות, שבהם אני יכול לעשות השפעה ולמכור את המוצרים שאני חושב שהם טובים, או לתת את השירותים שלי שאני חושב שהם טובים, הסיכוי שלנו באמת בסופו של דבר למצות את הפוטנציאל העסקי באחד מה6, הוא כבר הרבה יותר גבוה מאשר לעשות איזשהו תהליך, להתמקד על אחד ולקוות להצלחה. יש שאלות עד כאן למי מהמשתתפים? כן, לא מובן 6 נקודות כניסה. לא... מה זה אומר? ינות, מה המשמעות של זה? ואת זה שאל איתי, נכון? אז אם אנחנו מדברים על, נגיד, אתה מתכנת, אתה דווקא דוגמה מצוינת. אז בין מתכנת תוכנה לבין חומרה, אוקיי? ישנו הבדל, נכון? אבל גם אם אנחנו לוקחים את העולם של התכנות, אז אפשר להיכנס לעבוד בתור מתכנת בחברת הייטק, אפשר לעבוד בתור מתכנת בחברה שהיא בתוכנה, אפשר לעבוד בתור מתכנת גם באל על, גם להם יש צוות. ואל על וחברת הייטק זה לא בדיוק אותו דבר. אז הנה 3 מסלולים שונים ויש עוד. כי מתכנת שגמר ללמוד תכנות גם יכול להחליט שהוא הולך עכשיו ללמד מחשבים בבית ספר, או בג'ון ברייס. אז הכוונה שלנו ב6 מסלולים זה שאפשר להיכנס ב6 משרות שונות שהן משרות כניסה. נקודת ההתחלה שלנו בתהליך צריכה להיות לאן אנחנו מכוונים. איפה אנחנו רוצים להיות בעוד 10 שנים. שזה תהליך שמאוד קשה לעשות אותו לבד. צריך מישהו מלווה חיצוני שיעזור לנו לעשות את התהליך אינטרוספקציה הזה. מעברים, לצורך העניין, כאן בדיוק בשביל הדברים האלה. תקני אותי אם אני טוען או אם אתם רואים את הדברים אחרת, אבל מהניסיון שלי, בעצם הגופים שהם מבחינת תעסוקתית מלווים את הציבור, אלה התהליכים שהם עושים איתם, ומאוד מאוד מסייעים בחלקים הללו. יותר ברור איתי?
כן, תודה. בשמחה. אז כאמור, דיברנו על מערכת תמיכה חברתית, אז זה היה הכלי הראשון. הכלי השני זה הנבטה, ואנחנו נעבור אל הכלי השלישי שנקרא מפת הדרכים. מפת הדרכים בעצם באה ואומרת, בין אם אני מתחיל עכשיו בתור אדם צעיר בתחילת דרכי, שאני לא יודע לאן ללכת, בין אם אני מסיים תואר, זאת הרצאה שהעברנו אותה במוסדות אקדמיים, כי כשאני מסיים תואר זה לא באמת אומר שאני יודע לאן אני רוצה ללכת, או אני עושה שינוי, שזה מתאר מאוד את המצב של הרבה מאוד אנשים היום. אני מגיע ממקום מסוים ואני עכשיו עושה איזשהו שינוי, אז אנחנו מתחילים בעצם באיזשהו מיפוי. והמיפוי מתחיל מנקודת האפס שלנו של היום. מה אני עושה ממש טוב? אדם צריך לדעת מה הוא מביא איתו, אם דיברנו קודם על שוק, כן, שאנחנו ספקים, אז בהינתן שאנחנו עכשיו רוצים לבנות את המהלך שלנו, אנחנו צריכים להישען על הדברים שאנחנו עושים ממש טוב. אז כאן אנחנו ניקח לדוגמה, אני העליתי כאן כמה דוגמאות כדי שיהיה לנו משהו לעבוד איתו, ואתם מוזמנים, כל אחד באופן עצמאי, לקחת לעצמו, לעשות לעצמו מין שמש כזאת, שבמרכזה הוא כותב מה אני עושה ממש טוב, ולהתחיל לפרט. כאן לדוגמה, הקשבה, יצירתיות, הובלה של אנשים, תפעול, אהבת הזולת, יחסי אנוש, ריכוז של פעילות, ואני אקח שנייה להתייחס לאהבת הזולת. כאילו שאנחנו מדברים על מה אני עושה ממש טוב, כן? אז אהבת הזולת זה לא משהו שבהכרח עושים אותו. ולכן הכותרת מדברת על מה אני עושה ממש טוב, או במה אני חזק. זאת אומרת, בתוך אהבת הזולת זה משהו שאני יודע שהוא מתאר אותי, כן? זה משהו שכן אני מביא אותו איתי, לא בהכרח אני יכול לקמת אותו, ולהגיד אני אוהב יותר מאשר ליגל, כן? איפה שאולי נגיד בהקשר של תפעול או ריכוז פעילות, כן אפשר לדבר על מדדים. אבל אני מבחינתי יודע שאהבת הזולת זה משהו שהוא מאוד משמעותי אצלי, בפנימיות שלי, כן? אז גם כשאני מגיע למקום עבודה, הדבר הזה בא לידי ביטוי. עכשיו, איך אוספים את הדבר הזה, שנקרא במה אני חזק, מה אני עושה טוב? דרך אחת לאסוף את זה, זה עם חשיבה עם עצמי, מה אני יודע על עצמי. דרך נוספת לאסוף את זה, זה דרך חברים. איך עושים את זה עם חברים? פשוט שואלים אותם. 3 שאלות, אפשר לשלוח וואטסאפ, התשובות אליהם הן תמיד טובות. שאלה הראשונה היא, מה לדעתך, או לדעתך, כן, של החבר, חברה, מה לדעתך אני טוב בו, חזק בו, מה העוצמה שלי? 2, מה אתה חושב חתימת האצבע שלי? זאת אומרת, אם אני במקום עבודה, מה החותם שאני משאיר או השארתי אחריי, או בחברות שלנו? ודבר האחרון, מה הערך שאתה מפיק מהקשר איתי? 3 השאלות האלה, כשתפנו אותם לחברים, התשובות שיגיעו, יעזרו לכם לקבל תמונת מצב לגבי מה אתם עושים טוב, איך תופסים אתכם, במה אתם חזקים, מה בולט בכם. יש? מפה בעצם השאלה מתחלפת לזה שלאור הדברים הללו, איזה תפקידים רלוונטיים לי? אז קודם כל אני אשאל, אם יש מי מכם שבאמת לוקח דף ועושה את זה בבית, שנבין אם להתעכב. יאנה מהנהנת. אז אנחנו נמשיך. אתה מציע לעשות את זה עכשיו, או שכאילו כן, או רק שנבין את ה... אמרתי, מי שרוצה לעשות עכשיו מוזמן, אני בהחלט מציע להתנסות בזה, ולקחת אחר כך, בהמשך היום, מחר, מחרתיים, לבד או עם מעברים, לעשות את המהלך הזה מחדש בצורה הרבה יותר אינטנסיבית ומעמיקה, כולל לשלוח לאנשים שמכירים אותי מהעבודה, חברים, משפחה, מהלימודים, לקבל מהם את האינפוט הזה. מה שיגיע לכם, אם תצליחו לקבל תשובות מ5 עד 12 אנשים, זה יהיה יקר מפז. זה ממש יעשה לכם סדר. ויחזק דברים שאתם גם כמובן יודעים, אבל גם ייתן לכם נקודות מחשבה חדשות לגבי.
הנושא הזה. אז כאמור, אנחנו עכשיו רוצים, כן, להפוך ממה אני עושה ממש טוב, לאיזה תפקידים רלוונטיים לי לאור הנקודות הללו שאלינו. אז אתם יכולים לראות בצד שמאל למעלה, יש את הנקודות הללו עדיין. עכשיו, איזה תפקידים אפשריים? איזה תפקידים אפשריים? לדוגמה, הדרכה, נכון? מי שיש לו הקשבה, יחסי אנוש טובים, יודע להוביל אנשים, הדרכה יכול להיות רלוונטי. איזה עוד רעיונות אתם יכולים להעלות? שאפשר דרך המיומנויות הללו בעצם להשתלב בתפקיד כזה או אחר. יש עוד רעיונות? אורייט, אז אני אמשיך. ייעוץ, טיפול. ייעוץ, טיפול, אימון, ליווי, ניהול עסקי העליתי גם כן, הנחיה, העליתי ייעוץ, אז הנה, קריירה אקדמית, גם אפשר להתקדם לשם, פיתוח תוכן, מטפל רגשי, כל אחד מהמסלולים האלה יכול להיות מסלול אפשרי. משאבי אנוש, מה היה מוסיפה בצ'אט? משאבי אנוש, נכון. אז כל אחד מאלה זה מסלול שהוא אפשרי. זה לא בהכרח אומר שזה יהיה המסלול שיהיה, אבל זה מסלול אפשרי. עכשיו, המסלולים האפשריים, מן הסתם יש עוד, וכאמור, כל אחד מהם גם יכול להיפתח ולהתדייק, וזה מה שאנחנו רוצים. כאן, לטובת התרגיל, אנחנו עוצרים בשבע הדוגמאות הללו. אבל נכון לעשות כשעושים את זה, בטח אם עושים את זה עם ליווי מקצועי כמו שמעברים יכול לאפשר לכם, זה לפתוח את היריעה לעוד אי אלו מקצועות ותפקידים. השלב הזה בעצם גם מחפש את החיבור שלנו. כי לנהל עסק ולעשות פיתוח תוכן, או לעסוק בקריירה אקדמית, אלה דברים שונים. זה מעסיקים שונים, זאת חוויה תעסוקתית שונה, הרבה פעמים גם מצריכים באמת אולי איזושהי השלמה של היבטים שונים. לניהול עסק יכול להיות שאני צריך לקחת איזשהו קורס שמתעסק בניהול תזרים, כל מה שנוגע למתמטיקה של המספרים שמאחורי העסק. ניהול של כל מה שנוגע לתמחור, כן? דברים שבקריירה אקדמית לא אצטרך לגעת בזה, זה לא רלוונטי לי. אנחנו נבחר לצורך העניין בדוגמה של פיתוח תוכן, ניתן ערוץ. והשלב הבא יהיה לקחת את התהליך קדימה סביב פיתוח תוכן, ובעצם לשאול, אם פיתוח תוכן, אז איפה? פיתוח תוכן יכול לבוא בחקלאות. קצת מוזר, תגידו. לא המחשבה הראשונה, אני מניח, על חקלאות. אבל יש משהו, סליחה, יש משהו בפיתוח תוכן שבעצם הוא רלוונטי לכל תעשייה. יכול לבוא למחקר באקדמיה, ברפואה יש פיתוח תוכן, אני רק אתן לדוגמה קטנה, בהקשר של פיתוח תוכן, יש צדדים של פיתוח תוכן שהם מאוד טכניים. מי לא קרא, יצא לו לקרוא איזשהו מקבע מאחורה של התרופות, כן? מישהו ישב ועמל וכתב את זה, וזאת איזושהי עבודה של מישהו. ולכן זה יכול לבוא גם פה. כמובן גיוס, השמה וכוח אדם, בתחום האנרגיה, הדרכה וחינוך, ופיננסים. סתם לצורך העניין, בכל אחד מהם יש היום הרבה עבודה סביב שיווק דיגיטלי, נכון? מפרסמים פוסטים, מישהו צריך לכתוב את זה. בואו ניקח רגע את נועית, נשאל אותך, מי כתב את התכנים של האתר של מעברים? הרבה אנשים, אבל גם אני, גם ירדן שנמצאת פה, גם ליגל שנמצאת פה, גם ענת, גם הצוות, גם מהמועצות, גם מהתוכנית הארצית של מעברים, משרד הרווחה. יפה, זאת אומרת, הרבה מאוד אנשים עסקו בזה, חלקם התפקיד שלהם הוא לא פיתוח תוכן, אבל אם אתם נשענים על חלקים כולם.
סליחה? כמעט כולם. כמעט כולם. עכשיו, כשמפרסמים פוסט אני אומרת שכמעט כל מי שציינתי הוא לא בתחום, אבל כן גם חברת הדיגיטל שלנו, כן יש אנשים שכותבים תוכן לחלק מהדברים שאנחנו מפרסמים. יפה. וחברת הדיגיטל, אני מניח, נותנת שירותים לעוד כל מיני ארגונים כאלה ואחרים, ואז אתה מגלה שפיתוח תוכן צריך גם גוף מהמגזר הציבורי, כמו מעברים, וגם חברת הזרע, שהיא חברה חקלאית, וגם אקדמיה כזאת או אחרת, שבאה לפרסם עכשיו איזשהו קורס שלהם, או פוסט כזה או אחר. אז המיומנות של פיתוח תוכן יכולה לבוא בכל מיני מקומות. אני, לא יודע אם סיפרתי לכם, אבל לא, לדעתי לא סיפרתי, אבל יש לי תחביב שנקרא חקלאות אורגנית. היום אני גר בקומה 14, אבל בעברי גרתי על הקרקע כל חיי, המושבניק בעברי מה שנקרא, אז תמיד היה בגינה, מה שנקרא, כל מה שאפשר לגדל, אנחנו שתלנו, אז אני אזרום על החלק של חקלאות, אני גם קרוב לליבי, ואני מקווה שגם קרוב ללבכם בתור המגזר החקלאי, מעברים זה של המגזר החקלאי, בסופו של דבר. אז אנחנו זורמים עם חקלאות, ואיזה מין פיתוח תוכן אפשר לעשות בארגונים בתחום החקלאות? אצל מי? אז אני מתייחס לחקלאות במובן הרחב. 1, זה יהיה גופי מחזור. 2, קק"ל ומשרד החקלאות. 3, תיירות ירוקה. 4, טיפול עם בעלי חיים. מכוני מו"פ, מחקר ופיתוח, שזה יש רק במגזר החקלאי. ייצוא טכנולוגיות גידול. גננות טיפולית. כל אחד מהתחומים הללו צריך בו מישהו שיעשה פיתוח תוכן. כמו שראינו מקודם, המשרות, כן? אני רגע מכניס את עצמי לתוך ראש של שכיר שהחליט לעשות שינוי וללכת עכשיו להיות מפתח תוכן. אני ברמה האישית, יש לי מאחוריי 10 שנים בהייטק, ועשיתי שינוי לעולם של הנחיה והדרכה, ואם הייתי מחליט לעשות שינוי שהוא לעולם של פיתוח תוכן, אז הייתי שמח לעבוד בבית של חקלאות, ומתוך זה, הבחירה האישית שלי, תיירות ירוקה. אני איכשהו מחובר לזה, זה נוגע בי, זה מדבר אליי, ופה אני מעלה את העניין הזה של הנוגע בי ומחובר, כי כשיש לי איזושהי רמה של מחוברות לתחום, לא רק לעשייה עצמה של פיתוח תוכן, כן? אז הסיכויי ההצלחה שלי הם גבוהים יותר מאשר לא. זאת אומרת, הסיכוי שלי להצליח בתור מפתח תוכן בחברה שעושה תיירות ירוקה, לעומת חברת סונול, לצורך העניין, כן? המשאבים שלי יהיו יותר מחוברים, פתוחים, יצירתיים, כשאני אעסוק בתיירות ירוקה. אני אביא את עצמי יותר לידי ביטוי, אני אתאמץ יותר, אני אהיה פנוי יותר, רגשית, מנטלית, לעשות את העבודה בתוך העולם של פיתוח תוכן בארגון שהוא עובד בתיירות ירוקה, מאשר בחברת סונול, שהיא קצת פחות בתיירות ירוקה. מובן, חברים? מסתדר לכם? כולם על שקט. יפה. אז רגע אני אתן לכם שנייה באמת, אם אתם רוצים, לשאול שאלה לגבי המודל הזה. הוא בעצם פשוט, כן? הוא מחפש להבין במה אנחנו חזקים, איפה אנחנו רוצים להביא את זה לידי ביטוי, ואחרי זה פונה בעצם לתחום, שזה בחירה כללית, ואחרי זה לאיזה מין קהל יעד אנחנו מכוונים את עצמנו. כשאני אומר תיירות ירוקה, השלב הבא שלי יהיה למצוא עסקים, כן, בוא נגיד שהוד השרון זה חלק, אזור בארץ שהוא פחות רלוונטי, אבל אם הייתי עובר צפונה, ואני הולך להיות מפתח תוכן לארגונים שעוסקים בתיירות ירוקה, יחסית המצב שלי יותר טוב מאשר בהוד השרון. הייתי מחפש עסקים קטנים, שזה מה שהם עושים, מעלה רשימה על הדף, של סדר גודל, של כל מה שאני יכול למצוא, אם יש מאות, כן, אז הייתי שמח להגיע לכמה עשרות שכאלה, ואז הייתי יודע, אלה המקומות הפוטנציאליים. אלה המקומות שאליהם אני בעצם יכול לפנות על מנת שיעסיקו אותי.
ופנייה מסודרת, מאורגנת, לא ליפול עליהם בצורה, נקרא לזה דרמטית, כן? אבל כמובן קורות חיים צריכים להיות מוכנים, לפנות למעברים עם השמות האלה, תקשיבו, אני מחפש אנשים שעובדים שם. אני, מתוך ה-37 מקומות שמצאתי, אני מכיר ב8 אנשים שעובדים או מכירים את בעל העסק. הכי טוב זה להגיע בצורה של, יש איזושהי היכרות. זה אפרופו הנטוורקינג, כן? וכמובן לדעת מה אתה רוצה, איך לדבר את זה, מה אני מביא איתי, מה אני מביא לשולחן, איזה מיומנויות, כישורים, ערך מוסף, קשרים וכו' וכו'. זמן לשאלות, מישהו רוצה, זה זמן טוב. שנמשיך הלאה, חברים? אוקיי. כן, נראה לי. אז הכלי הרביעי שאנחנו מדברים עליו נקרא תפיסת הקיפוד. תפיסת הקיפוד בעצם מגיעה ממשל עתיק, והיא אומרת, היא נשענת על זה שהמשפט אומר, השועל יודע דברים רבים, אבל הקיפוד יודע דבר אחד גדול. מה קיפוד עושה, חברים? רק דבר אחד הוא יודע לעשות, הוא יודע לעשות אותו מצוין, הוא מתקרבל. בהקשר הזה, בזמנו, אני מניח שלא ידעו את זה, אבל היום, האויב טבעי לקיפוד יש רק אחד. מישהו יכול לשער מהו? מה אתה אוהב קיפודים? מכוניות. מכוניות. זה לא אויב טבעי. אתה צודק, אבל זה לא אויב טבעי. אז אם תצללו גם לערוצי ה-Discovery Channel ו-National Geographic וכו', אתם תגלו שחיות לא אוכלות קיפודים כמעט. האויב הטבעי של קיפוד זה קרצייה. אין להם אויב טבעי אחר, חיות בדרך כלל לא מתעסקות איתם. ולכן הם מדברים על זה שהשועל הוא אמנם ערמומי וכו', אבל הקיפוד שיודע לעשות רק דבר אחד, זה מה שהוא נשען עליו, ואנחנו כאמור מדברים על שועל שהוא יצור ערמומי ורב תחבולות, אלפי אסטרטגיות, התקפות עקיפות, כל פעם הקיפוד עושה אבל רק דבר אחד, מתקרבל לכדור של מחטים, והשועל מפספס את המטרה שלו, חוזר מובס ליער. בעולם העסקי לקחו את הדבר הזה לפני סדר גודל של 40 שנה, והעלו את המודל הבא. הם חיפשו, כשהם עשו שינויים מסחריים, עסקיים משמעותיים, הם חיפשו שילוב של הדבר שהם יכולים לעשות אותו טוב יותר מכל ארגון אחר, או מכל אחד אחר בעולם, הדברים שהכי מסעירים ומעליבים אותם, ומה מניע את ההצלחה העסקית שלהם. הדבר הזה מתואר בספרות, בספר שנקרא גלגל התנופה, זה בעצם ספר שמלמד על תצורה של חשיבה עסקית למהלך של שינוי והתנהלות, איך הופכים עסק מלהיות טוב לעסק שהוא מצוין, ושם ישנה הרחבה על הנושא הזה, כאשר צורת העבודה הזאת בעולם העסקי הובילה לשינויים שהם דרמטיים, והצילה ממש חברות מפשיטת רגל והיעלמות. אחת מהן היא קימברלי קלארק, אם אתם מכירים, שהייתה חברה, שהיום חברה מאוד גדולה שעוסקת בהרבה תצורות של עבודה עם נייר, ברמה כזאת או אחרת שלו, אבל הם עשו פעם משהו אחר. דוגמה מצוינת אחרת זה סובארו. סובארו היא בעברה, לא הייתה חברת מכוניות. סובארו הייתה חברת תעופה יפנית. ואחרי מלחמת העולם אסרו על החברה לייצר מטוסים, והם פשוט החליפו את עצמם לחברת מכוניות. לא יודע אם ידעתם את זה, אבל בעצם את המכוניות הראשונות של סובארו תכננו מהנדסי תעופה, לא מהנדסי רכב. בעולם שלנו, אנחנו בעצם לוקחים את אותו מודל ואומרים על העולם התעסוקתי, מה אני יודע לעשות הכי טוב? נגענו בזה בתחילת המפגש, אחר כך גם העלינו את זה בהקשרים של מיפוי של המיומנויות והיכולות חוזקות שלנו. ההבנה של מה אני יודע לעשות הכי טוב במודל הזה היא מהותית, וממה אני מתלהב, מה מסעיר אותי. אני פתחתי ואמרתי
חשיבה יצירתית, כן, שאני מאוד מאוד אוהב המצאות של איך לא חשבו על זה קודם, אותי זה מסעיר ממש, אני מאוד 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 אוהב את הנושא של ההמצאתיות, אז אם אני מדבר עליי, זה משהו שהייתי נותן עליו דגש. זה מה שהייתי כותב, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שהמילה הנבטה שחזרה פה וחקלאות אורגנית, אז היום בקומה 14 אני כבר לא מגדל תותים, קולורבי ושאר מיני חברים שלהם, אבל אני מנביט. אני מנביט ואני מנביט כל מה שאפשר להנביט. אז הרבה עלים ירוקים אנחנו אוכלים בבית, אז גם בריאות יוצאת מזה. אני לא יודע אם אוכלים כי אני מנביט או אני מנביט כי אנחנו אוכלים, אבל במבחן התוצאה זה מה שאני עושה. אז אלה דברים שאני מאוד מאוד אוהב. ואם אנחנו לוקחים את החלק של מה שדיברנו אצלם, מנוע עסקי, אז ממה אני מרוויח הכי טוב, ובעולם שלנו זה בעצם קצת טריקי. בעולם שלנו, כשאנחנו מדברים על מה אני מרוויח הכי טוב, בעצם זה טריקי, מהטעם פשוט שאנשים אומרים, רגע, הכוונה היא לאיפה הרווחתי הכי הרבה כסף, אז אני לוקח אתכם להסתכל על זה, לפי הצורה שבתחושה שלכם, איפה קיבלתם בעצם הכי הרבה ביחס למה שעשיתם. אוקיי? זו דרך אחת. דרך נוספת זה איפה באמת הרווחתי הכי הרבה כסף. זאת אומרת, אם פעם בעבודה ביקשו מכם, כן? להכין איזושהי הרצאה, להעביר אותה לאנשים תמורת איזשהו תגמול כזה או אחר, או יצא לכם לעשות משהו שהוא לא מן העולם התעסוקתי הרגיל שלכם. כל דבר שבגינו הרווחתם כסף שהוא היה שונה מהתמחור הרגיל של ה-X לשעה, כן, 40 שקל, 50 שקל, 100 שקל, 200 שקל, לא משנה מה, אז זה יהיה מה שהרווחתי בו הכי הרבה. נגיד לצורך העניין, איתי, שיתפת מקודם, שאתה עכשיו מתכנת ואתה רוצה לעבור לעולם של הנדסת חומרה, זאת אומרת, תכנון של חומרה, אז אם היית רוצה להישען פה על ההיבטים האלה, איפה בתור מתכנת הרווחת הכי הרבה? כשעבדת בארגון קטן, כשעבדת בארגון גדול, כשעבדת בתור פרילנס, כשהדרכת מישהו, כשייעצת למישהו, ההסתכלות תהיה תמיד על מה היה המהלך שבו הרווחתי הכי הרבה. וזה על מנת שאנחנו נוכל למצוא חיתוך איפה שהקיפוד נמצא. כי אם אני מוצא תפקיד שגם מביא לידי ביטוי, כן, את מה שאני יודע לעשות הכי טוב, וגם יודע להביא לידי ביטוי, או עוסק במה שאני מתלהב, מה שמסעיר אותי, וגם אני משתמש בצורת העבודה שבה אני הרווחתי הכי טוב, נגיד לצורך העניין הרצאה, עכשיו יוצא שאני עושה משהו שאני נהנה ממנו בהכרח, מכיוון שאני מתלהב מהתחום, אני עושה משהו שאני עושה אותו טוב, אז אני יודע שאני נשען על מקום שהוא חזק אצלי, ואני מרגיש שאני מקבל תמורה למה שאני עושה. תמורה שאני רואה אותה במובן של זה מה שאני יודע להרוויח הכי הרבה להיום. עד כאן בגדול תפיסת הקיפוד. שאלות למישהו סביב זה? אוקיי, אז אני אגיד שתפיסת הקיפוד, כמו מפת הדרכים למציאת המסלול הבא, אלה דברים שאפשר לעשות אותם לבד. אפשר לעשות אותם לבד. העומק תמיד יהיה עד כמה שאנחנו מסוגלים להעמיק בעצמנו. זה הכוח בעצם של ליווי. ברגע שאנחנו יוצאים מתוך דלת אמותינו ונדרשים להיפתח למלווה או מלווה מקצועית, זה נותן לנו את היכולת להעמיק יותר מהדרך שבה אנחנו עושים אותה לבד. ופה אני ממש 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 מזמין אתכם להשתמש בכל השירותים שמעברים נותנים, על מנת להצליח לעשות את זה בצורה יותר טובה, יותר מעמיקה, ואני חושב שבעיקר יותר מהירה. הקצב שאפשר להיות בו, מה שנקרא הביט של התהליך, כשאנחנו עושים אותו אל מול בעל מקצוע שמלווה אותנו, הוא הרבה יותר מהיר. כשיש פגישה, אז צריכים לעשות דברים, כשהפגישה מתקיימת, אז גם צריך להגיע עם הדברים האלה מוכנים, לא רק להחזיק אותם בראש.
אם דברים נדחים, אפשר לשאול למה, מה לא עובד, איפה אני נתקע. כל העבודה על חסמים היא כמובן כמעט בלתי אפשרית לעשות אותה לבד, שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. וצריך לקחת בחשבון שאנחנו נמצאים בתקופה שכאילו אנחנו מקבלים אנרגיה מבחוץ, כן? שדוחפת אותנו קדימה לעשות את השינוי. השינוי זה משהו שאנחנו לא אוהבים. המוח שלנו, הדיפולט שלו, זה לא לעשות שינוי. זה אתם יכולים, למי שרוצה להעמיק בזה, לקרוא ספר של פרופסור יוסי יסעור, על פיצות איקאה והאיש השמן, אם אני זוכר נכון את השם שלו. הוא יפתח לכם את הראש לגבי כמה בעצם קשה לנו לחשוב אחרת, לראות דברים אחרת, אז זה ממש ממש מומלץ. בגדול, אנחנו ניתן זמן לשאלות אם אתם רוצים, בהקשר של או תפיסת הקיפוד, המודל, או בכלל. אנחנו לקראת סיום, אז אם יש למישהו משהו שהוא רוצה לשאול, בכבוד. לי שאלה, בעצם שלושת המודלים הם במקביל, או כאילו אני מתרשמת שבעצם צריך להתחיל מהקיפוד, או שזה כל אחד תלוי, איך זה עובד? אז אני אומר לך, מהניסיון שלנו, מי שבאמת רואה את הקיפוד לנגד עיניו, הרבה פעמים זה יהיה אנשים שיש בהם איזושהי רוח יזמית. החלק של מפת הדרכים, רוב האנשים שמתחברים אליו, ובאמת הוא מיושם יותר, זה בהיבטים של תעסוקה. בעיקר בתחילת דרך שאני יודע שאני הולך להיות שכיר, וזה עוזר למפות את התפקידים ואת התחומים שאליהם אני רוצה ללכת. התהליך שלנו בתא הוא רלוונטי לשניהם. once אני יודע לאיזה כיוון אני רוצה ללכת, כן? דיברנו על פיתוח תוכן בעולם של חקלאות. יש לפחות 6, אם לא יותר, משרות כניסה שונות לתוך התחום הזה, והמודל שהצגתי בהתחלה, ה-3S2C, זה לכל שינוי באשר הוא לעבודה שהיא יותר פרטנית, מכיוון שבעצם הוא בא ואומר, זה משהו שאני בונה לעצמי את מערכת התמיכה החברתית שלי. כשאני עשיתי את התהליך של מעבר מהייטק להדרכה, היו מעורבים בזה 7 אנשים, לא כולם היו פעילים, אחד מהם זה מישהו שעברתי איתו איזשהו תהליך של למעלה משנה, שהיה לי מאוד מאוד חזק ומשמעותי. שיתפתי אותו בזה שהוא בעצם באיזושהי רשת תודעתית שאני מחזיק אצלי שמלווה אותי בתהליך, אבל הוא לא נדרש לשום דבר מעבר לזה. אני חזרתי להקלטות של שיחות שהיו לי איתו, כדי שאני אוכל לשאוב מהם את מה שהייתי צריך לשאוב מהם, אז זה מודל שהוא יותר עצמאי, לעבודה עצמאית ופרטנית. אני מקווה שזה עונה לך על השאלה. עוד חברים? Alright. אז היה מעניין מאוד. שנייה לפני שמסכמים, תודה רבה, תודה רבה. שנייה לפני שמסכמים, אני אשמח לדעת מה אתם לוקחים איתכם מהמפגש, ממש בקצרה, כל אחד, יש לכם כאן את הנושאים שדיברנו עליהם, אז תרגישו חופשי לפתוח מיקרופון בצורה עצמאית ולשתף, וזה יהיה הסיום שלנו. כן, אורנה. אני בעיקר, הנושא הזה של הסדר פעולות, של לעשות לעצמך איזושהי רשימה, של מה סדרי עדיפויות, וגם העניין הזה של הקיפוד, שזה נותן איזשהו פוקוס למה רוצים. בעצם יש הרבה דברים שאנחנו רוצים, ובאמת לעשות איזשהו חשיבה, סדרי עדיפויות, מה חשוב לנו, ולמצוא את הדברים שאנחנו רוצים, מהאנשים שאנחנו רוצים שיהיו מסביבנו, וגם העניין הזה שכן לקחת איזה אנשים שיהיו איתי בתהליך, כדי לתת איזושהי תמיכה. בהחלט, מאוד מאוד. גם סתם, לא סתם, כאילו גם אנשים קרובים שקשורים לי לחיים, וגם בעצם תמיכה של מעברים, או אם יש צורך כבר מעבר, אם אתה כבר מחליט על איזה משהו וצריך עוד איזה
עזרה טכנית ומעשית יותר. יפה, תודה רבה, אורנה. תודה. תודה לכם, לך ולכם. מישהו נוסף? אני אגיד שהדבר העיקרי הוא שלמדתי שהדרך ארוכה ורבה. נראה לי במיוחד במציאות כמו שאנחנו נמצאים. לא יודעת, אני מחכה רגע שהבית יתפנה ואני אוכל להתפנות לזה. כל אחד מהמקום, איפה שהוא נמצא, אבל נראה לי זו תקופה שעוד יותר מאתגרת. ומודל הקיפוד, נראה לי שלפני הכל צריך לעשות רגע סדר ביני לבין עצמי והגדרת דברים. בסדר גמור, תודה רבה. אני אשמח לשתף שלקחתי מאוד את העניין של שותפות ושל לדבר עם עוד אנשים ולהכיר עוד מעגלים מסוימים, כי אני בן אדם שפועל המון לבד, וזה לא קל, זה מעמיס נפשית המון, גם פיזית לא חסר, אז זה באמת יכול להיות לטובה, ויכולים ליצור פה באמת המון דברים מדהימים. אז תודה רבה. תודה רבה, יאנה. אפשר רגע? חבר. אני גם מצטרפת למה שהתחושות של האחרות שדיברו לפניי. רציתי לשאול, למשל, את התרגיל שעשית לנו, 10 דברים, התרגיל הראשון שעשית לנו. כן. האם זה נכון בעצם לעשות אותו שוב לקטע של העבודה? כי נגיד, אתה אמרת לנו... כן, אז אני אגיד את זה ככה. אני משתמש בתרגיל הזה, בצורת עבודה הזאת, וזה כלי. כן, אני משתמש בכלי הזה המון. זהו. דברים אני ארחיב ואני אגיד לך שדברים שקשורים לבית. לצורך העניין. זהו, אז זה נכון לעשות את זה עוד פעם בהקשר של העבודה ולא כללי. לגמרי, בוודאי. אוקיי. אחלה. תודה רבה. איתי, רצית להגיד? רגע, אני רק חוזר, אני איבדתי את חדווה, ומה אתה אמרת שאתה משתמש המון? באיזה זה מהדברים? בכלי של הבירור רצונות. בירור רצונות. אז אני גם, אצלי מה שלקחתי זה שילוב בין הבירור רצונות ויצירת רשת חברתית, או תמיכה מהסביבה. זה מה שלקחתי מהמפגש הזה. אני שמח לשמוע, תודה איתי. מישהו מהמצלמות הסגורות, אנחנו נשמח לשמוע אתכם גם כן אם אתם רוצים. וירדן? כן. אז קודם כל תודה ליואב, היה מאוד מעניין ומעשיר ומלמד ועם הרבה כלים. אנחנו נשמח ככה שכל הנוכחים, אני נשלח לכם במייל משוב על הסדנה, אנחנו מאוד נשמח לשמוע מכם את ההתרשמות ואת התחושות כדי שנוכל לדעת להשתפר, לשמר להבא. אני גם נצלת את זה ככה לכמה דברים. אחד, אנחנו מזמינים את מי שלא נרשם עדיין לאתר שלנו להירשם לאתר, ואז להיות מעודכן על כל הפעילויות שלנו וכדומה. מי שמעוניין גם כמובן באיזשהו המשך של ליווי ועבודה, אז גם דרך האתר אפשר ליצור קשר לפגישה אישית, זה יכול להיות, אם זה באמת בנושאים של תעסוקה ודיוק של צרכים וחסמים וכדומה, אז זה פגישות שהן איתי, במידה וזה משהו שקשור יותר ליזמות ועסקים קטנים, אז גם לזה יש לנו באמת פונקציה שאחראית על זה. יש לנו קבוצת וואטסאפ של משרות, שגם אליה אתם מוזמנים להצטרף ולקבל ולהתעדכן על משרות שמתפרסמות, משרות יותר חמות, או משרות שלא בהכרח מופיעות באתר. ואני חושבת שאמרתי, הכל, יש לנו עוד מגוון של סדנאות, זאת הסדנה הפותחת באמת של סדרת ההרצאות שלנו בחודשיים הקרובים, הסדנה הבאה היא ביום חמישי,
היא בערב, היא סדנה שבאמת מתמקדת בכתיבת קורות חיים, בעקרונות לכתיבת קורות חיים, טיפים וכדומה. יש לנו בהמשך גם סדנה איתך, נכון, יואב, בנושא הזה? הסדנאות פשוט מתחלקות לפי בוקר וערב, על פי זה המרצים, אבל כל הסדנאות מפורסמות באתר שלנו, ורלוונטיות לנושא של תעסוקה ובכלל, אז אתם מוזמנים להירשם ולהצטרף. וזהו, שוב תודה, ותודה לכם שהייתם והצטרפתם, ואני מקווה שנראה אתכם בהמשך. אנחנו פה באמת לכל מה שאתם צריכים, אם זה באמת איזה שהם תהליכים, כשיואב ככה נגע בהם ונתן לכם לטעום, ואם זה בכל דבר אחר שקשור לתעסוקה. אז שיהיה המשך שבוע טוב. מה המספר טלפון של הקבוצת וואטסאפ של המשרות? אני אראה, תכף אני נשלח לך את הקישור, נוסיף לכם את הקישור במייל. נוסיף את זה בקישור של המייל, נכון. הקישור מופיע בכל מקרה באתר גם, של מעברים מעיינות כנרת. אוקיי. ואם את לא מסתדרת חדווה, אז תצרי איתנו קשר ישירות לא, בכל מקרה, אוקיי, בסדר. כן, בסדר, ונשלח לך את הקישור ישירות. בסדר? אז שבוע טוב. שבוע טוב, תודה רבה. תודה רבה, תודה יואב. ביי. בהצלחה למעיינות כנרת, מעברים מעיינות. תודה רבה, תודה. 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 ביי.